ברוכים הבאים לאצטדיון המושבה, גמר גביע המדינה, לעונת 2018-2019 לנשים. אסא תל אביב, האלופה המכהנת, פוגשת את מכבי כישרונות חדרה. שחקניות של חדרה מנסות לעבור את החצי, פעולה טובה עכשיו של טל סופר, עוד כדור עכשיו לעברו של אליו, זה אחות מסוכן, הנה 1-0 לזכותה של חדרה. אנדרי אליו מעלה את מכבי כישרונות חדרה ליתרון ראשון כבר אחרי 6 דקות של כדורגל. התקפה הראשונה במשחק של חדרה כבר מסתיימת בשער של עמית כהן. איזו פתיחה סילבי. עוד כדור לתוך הרחבה, הנה 1-1, הנה 1-1, אסה חוזרת לעניינים עם נטלי אזוריקה באדיבותה רבה של סנדרה בראון. אז אוריקה אומרת תודה רבה ושם את הכדור ברשת. עוד הזדמנות, כדור טוב עכשיו לעברה של אוחנה, מרימה את הראש, זה חייב להיות ה-2-1, זה חייב להיות ה-2-1! אמרנו מחצית שנייה, זומור אפרים, והנה היא מגיעה לאחר שעה של כדורגל, מבצעת כאן את המהפך, אסא תל אביב 2, מכבי כישרונות חדרה 1. מור אפרים, נתנה את השער הזה גם אחרי צמד שנתנה בחצי גמר, הראתה לכולם שגם בגמר היא תפקיעה, והנה היא עושה את זה ב-2-1. לאסא תל אביב. הנה רינצט. עדיין רינצט בתוך הרחבה, הרבה מאוד כוח. רינצט סוגרת את הסיפור עבור אסא תל אביב. כמו גדולה, אתה ראית גם איך היא שמרה על הכדור בזמן שהיא קיבלה? היא לא היה לה כל כך מהירות, אבל היא ידעה לשמור את הכדור עם הגוף שלה. זאת השחקנית שאני אמרתי שצריך לשמור עליה מההתחלה, היא השחקנית הכי מסוכנת, והיא זאת שסגרה במשחק. זהו, הנה זה מגיע, אסא תל אביב, מחזיקה את הגביע לעונת 2018-2019, שמנצחת 3-1 את מכבי כישרונות חדרה. הנה זה מגיע, אסא תל אביב, מחזיקה את הגביע, לעונת 2018-2019, השלימה עונה גדולה, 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 עם דאבל, גם אליפות, גם גביע, נצחת 3-1, מאוד מאוד משכנע את מכבי כישרונות חדרה, באמת לוקחת את זה בזכות רבה את הגביע.